הכל מוכן לשריקה של ארז פפיר שתוציא את האדומים של הפועל תל אביב מול הלבנים של קריית שמונה. הנה כדור מצוין שעובר, הולך למנגה, ומנגה עם הכדור לאמצע, שלושה שחקנים של קריית שמונה, ארבעה שחקנים של קריית שמונה, ושוער אחד של הפועל תל אביב, איזו הזדמנות! ואין לו הרבה סיכויים. איזה כדור אדיר! מנגה, פנקה, אל קיים, יש לו הרמות טובות לאל קיים, ובמקרה הזה הנגיחה שולחת את הכדור מעל המשקוף. אל קיים מגיע מצד ימין, יש לו שלושה חברים בתוך הרחבה, עוד הרמה טובה! והפעם כמעט, כמעט, כמעט הפועל תל אביב צריכה להביא בחשבון את הפריצות האלה של עודד אל קיים מצד ימין. יש הרבה אופציות לקריית שמונה בהתקפה הזאת. עית עזם מנסה להכניס את הכדור לאמצע ויוצא עם קרן. קרן לקריית שמונה, והנה גם השער! יציאה לא טובה של השוער עמוס, והשער הראשון של פנקה. כן, שער בעזרת הרוח. מנגה מקפיע, תראה את הכדור, הוא מקבל תאוצה בעזרת הרוח. יציאה רעה של דני עמוס, שמירה לקויה של שחקני הפועל תל אביב. הנה פנקה שמצליח להגיע לפינה הרחוקה, תראה, יש לו מספיק זמן לשלוח את הרגל. הוא מתקבל בכיבוד השער הראשון, ועכשיו טעות של צדק וגוזלן. טעות של גוזלן, כן. אחרי הטעות של צדק הוא היה חייב לדור עם הכדור עוד לכיוון השער, ניסה לבעוט מעל חיימוב, בזבז את ההזדמנות. מדון השוער השני כרגע פצוע, אבל דני עמוס, והנה מנגה מקבל עכשיו את ההזדמנות כאשר עמוס יוצא מהקו, מצליח להדוף את הכדור, ובעיטה רשלנית מאוד של קהת, כדור לתוך הרחבה, ועוד הזדמנות כאשר אבד פועט מעל השער לייצב את הפועל תל אביב ולהביא אותה למקומות שהיא רוצה. בינתיים זגורי נכנס יפה מאוד לתוך הרחבה, וכמעט שער. זה היה קרוב, גוזלן. זגורי נותן לו כדור טוב. מצוין, זגורי עם פעולה נהדרת. תראה את הדריבל הזה בין שני שחקנים. תנועה טובה של גוזלן שבורח שם מאחורי הגב של פרננדז. הנה איבוד כדור של סשה. מה קריית שמונה תעשה עם איבוד הכדור הזה? היא עושה שער. איזה יופי של התקפה. 2-0, רואי קהד. הקשר הברזילאי מאבד כדור מיותר לחלוטין באמצע המגרש. אייל ברקוביץ' יודע שמכאן התפתחה רע, זה עיבוד הכדור, חטיפה מצוינת, יציאה טובה. מנגה אולי הפעולה האחרונה לפני שהוא מוחלף, מספק כדור טוב, מי שמדלג שם על הכדור. כאן להפועל אין רעיונות, החילופים לא עושים להם טוב, אז אולי וסגיב יחזקאל בדקות הספורות. הנה זה בא השלישי, כן, 3-0 לקריית שמונה, וזה הופך הפעם לחגיגה גדולה כאשר רוג'רס קולה שקם מהספסל עושה את זה. שער שלישי רצוף שלו, הוא כבש בשני המשחקים האחרונים בעונה שעברה, האחרון שבהם נגד הפועל, הוא עושה את זה גם עכשיו. טוב, אז כן, קריית שמונה עם קולה 3 והפועל 0, יש לנו פה קולה 0. זגורי, זה יפה, חיימוב לא בשער, עכשיו הוא חוזר. שום דבר לא ייכנס היום, גם לא הדבר הזה של יחזקאל. גם זה לא נכנס. כן, פעולה טובה של גילי ורמוט, אבל לא מצליח לנתב את הכדור הזה למסגרת. נגמר, ניצחון גדול לקריית שמונה, 3-0. חיבוק ויכולים למזל טוב לברק בחר, אבל לאסידום, לברקוביץ' ולהפועל תל אביב יש הרבה הרבה עבודה. אני חושב שמה שנתניה לא הצליחה לעשות בשבוע שעבר, עושה קריית שמונה הערב, היא מעמידה את הפועל תל אביב מול המראה ומראה לה בדיוק מה היא שווה.